שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. טוב, חברים. החלטתי להתחיל לצאת עם גברים. הסיבה לכך היא פשוטה. עד עכשיו שהייתי יוצא עם נשים, אז תמיד הם היו אומרות, או, איזה חלון ראווה יפה, ומה שיש בתוכו, בכלל יפה, איזה סמלה, איזה... בוא ניכנס, נמדוד נעליים, נמדוד בגדים, או, איזה יופי, יש מבצעים על תיקים, איזה כיף, איזה יופי, מבצעים נפלאים. נמאס לי, כל הזמן אני צריך לחכות שהם יעשו את הקניות שלהם, עם כל המוצרים הלא נחוצים האלה, אז זהו, אני יותר לא יוצא... עם נשים. אני עכשיו יוצא עם גברים, אנחנו נצא, נאכל שווארמה, נראה משחק כדורגל, נצא ונהיה גברים, לא צריך... אנחנו נהיה...